ברוכים הבאים לדוקסבוקס. בסרטון הקצר הזה נראה לכם איך אפשר לחבר את המערכת, לאסוף חשבוניות אוטומטית מהמייל ומהוואטסאפ, לרכז את כל המסמכים במקום אחד ולשלוח הכל לרואה החשבון בקליק. נתחיל בכניסה למערכת. תהליך ההרשמה קצר ופשוט. ממלאים את הפרטים הבסיסיים, מאשרים את החשבון ונכנסים לממשק. אחד היתרונות המרכזיים של דוקסבוקס הוא החיבור למייל. במקום לחפש חשבוניות ידנית בין הודעות ספקים ותיקיות, מחברים את תיבת המייל למערכת, ודוקסבוקס מאתרת ואוספת את חשבוניות ההוצאות באופן אוטומטי. כדי לעשות את זה, נלחץ על חיבור המייל, נאשר את ההרשאות הנדרשות, וזהו, המערכת מחוברת. החשבוניות נשמרות לפי חודשים, ואפשר לחפש מסמך לפי תאריכים, לבדוק ספקים, לפתוח חשבונית ספציפית, ולוודא שכל ההוצאות החשובות נמצאות במקום אחד. במקום שכל המסמכים יהיו מפוזרים במייל, בוואטסאפ או בתיקיות שונות, הכל מרוכז כאן. לחיבור המערכת בוואטסאפ, יש להיכנס להגדרות, לחבר את מספר הטלפון, ולשלוח את החשבונית למספר של דוקסבוקס בוואטסאפ. אחרי זה תקבלו הודעה שמאשרת את קבלת החשבונית ותראו אותה במערכת. יש לכם חשבונית שקיבלת או קובץ ששמור על המחשב? גם אותן אפשר להעלות בקלות. פשוט מעלים את הקובץ והחשבונית נשמרת יחד עם שאר ההוצאות של העסק, באותו מקום, בצורה מסודרת ונגישה. וכשמגיע הזמן להעביר את החשבוניות לרואי החשבון, פשוט בוחרים את המסמכים הרלוונטיים ושולחים הכל בקליק. דוקסבוקס מרכזת את חשבוניות ההוצאות של העסק במקום אחד, בצורה פשוטה, מסודרת ואוטומטית.